אזעים נאה אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגלך, לא ינום שומרך, לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני ישמרך, צילך על יד ימינך, השמש לא יככה ביום, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. עזרי מעם אדוני, הוא לא יישן, הוא לא ינום, בכל דרך ובואה הוא ישמור אותי. אדוני